מי שלא עובד לתקן את המידות שלו, ששורשם הוא רע, הוא לא עוקר אותם, זאת הסיבה למה אנשים לומדים תורה, ואין להם ברכה, אין להם הצלחה, כי הם לא עמלו להשיג ממחת קניינים שהתורה נקנית בהם, והברכה לא יכולה לחול במקום פגום. אדם צריך לתקן את המידות. אי אפשר ללמוד תורה כמו באוניברסיטה בשביל להיבחן. זה לא לומדים רפואה. אתם רואים רופאים, למדו רפואה, ודבר ראשון שמלמדים אותם זה לא להזיק. קודם כל לא להזיק. מה שאתה יודע שעלול להזיק, אל תזיק. אתה לא יודע לרפא, בסדר, אבל אל תזיק. אחר כך יש להם שבועה, אז הם כאילו נשבעים שהם יהיו נאמנים לשבועות. והנה היום הם שולחים את כולם למוות ומונעים מאנשים לקחת תרופות טבעיות שמועילות. ואדרבה, אם אתה לא רוצה לעשות משהו כפי שהם אומרים, אני כבר שומע הרבה פונים אליי, הם אומרים, אם אתה לא תיתן את הילד לעשות כך וכך, אנחנו מודיעים לרווחה. זאת אומרת, משטר דיקטטורי. אם נפל אחד מבני המשפחה למשכב, איך מרפאים אותו? השתדלו להכניס אורח לבית, והאורח יביא רפואה איתו. פעם חשבתם על דבר כזה? אתם מזמינים רופא במקרה הטוב, או מזמינים אמבולנס במקרה פחות טוב. אבל להזמין אורח עכשיו שיש חולה, וזה יכול להביא את הרפואה. זה אומר בעל צרור המור, המתמסר למצוות הכנסת אורחים. הוא מקבל את האורחים בסבר פנים יפות, בשמחה ובטוב לבב. אין לו לחשוש ממגפה. מאיזה מגפה? ממגפה אמיתית, לא מזויפת. ממגפה של התורה. מדבר של התורה. אל תחשוש ממגפה אפילו שהיא פרצה באזור מגוריך.